ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים לעבור דרך ארץ פלישתים. נתחיל במילתא דבדיחותא. היה איזה יהודי אחד עשיר גדול, אבל ככל שהיה לו הרבה כסף, אז השכל קצת לא היה לו. והוא יום אחד בא לראש ישיבה, אמר לו, תקשיב כבוד הראש ישיבה, אני צריך שידוך לבת שלי. אמר לו, מה הבעיה? אמר לו, יש לי, אני מוכן להביא סידור מלא. רק אני רוצה לראות את הבחורים. אמר, אין בעיה, כנס פה לחדר, אני אכניס לך בחורים. הכניס לו בחורים, לפי התור, בחורים טובים. בחור הראשון נכנס, אז הוא רוצה לתהות על קנקנו. אז הוא אומר לו, תקשיב, יש לי שאלה, שאם תוכל לענות עליה, אני לוקח אותך לחתן. זו שאלה ששאלתי אצלנו, אף אחד לא ידע לענות לי, ובוא נראה אם אתה יודע. מה השאלה? אנחנו אומרים, בפרק במה מדליקין, שיש סוגי שמנים שמדליקים בהם, יש כאלה שלא מדליקים. שם כתוב, ולא מדליקים בחלב נחום. אז הוא אומר לו, למה לא מדליקים בחלב נחום? מה קרה? מה נחום עשה שלא מדליקים בחלב? אז הבחור אמר לו, תקשיב, כבודו, אבל לא קוראים ככה את הפסוק, את המשנה, קוראים ולא בחלב. נחום עמדי אומר, זה לא, אתה כמו כולם אתה. לא, עזוב, זה כולם מה שענו לי. אני רוצה תשובה למדנית, לא רוצה זה. וככה עוד אחד ועוד אחד. הראש שיבה כבר מבין מה הסיפור פה. הבאתי לו בחורים טובים. אז הוא שואל את הבחורים, מה קרה? מה הסיפור? למה? מה הוא שואל? אז הראש שיבה קלט שיש פה עניין. אמר, אני אשלח לו את הבחור החברמן של הישיבה. בחור הליצן של הישיבה. בחור טוב, אבל יודע לענות. אז הוא נכנס, אומר לו כן. אומר לו, יש לי את השאלה, מה אתה רוצה לשאול? למה לא מדליקים בחלב נחום? מה נחום חטא? אז הבחור הזה עשה לעצמו פרצוף רציני, ואומר לו, תקשיב, אומר לו, אתה שואל למה לא מדליקים בחלב שלו? שיגיד תודה בכלל שלא הרגו אותו. זה שלא מדליקים בחלב שלו, זה עוד בסדר. הוא מתלהב, אומר, אני שומע פה ניצוצות של תשובה. אומר לו, למה, מה הוא עשה? אומר לו, תקשיב, אתה מכיר פרשת בשלח? אומר לו, בטח שאני מכיר. נו, מה כתוב בבשלח? שעם ישראל יצאו ממצרים, נחום לא רצה לצאת. אומר לו, מה אתה אומר? איפה זה כתוב? אומר לו, כתוב, ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחום. נחום לא רצה לצאת. אמרו לו, אתה לא רוצה לצאת? אתה מעכב? אנחנו לא מדליקים בחלב שלך. אמר לו, זה תשובה טובה, אתה החתן שלי. טוב, זה כמובן, זה בדיחה. אבל ויהי בשלח פרעה, זה לא בדיחה. המדרש אומר, וי, מישהו פה צעק וי, ויהי מלשון וי. מי זה פרעה? פרעה מתחיל להרים את הידיים שלו על הראש, אומר, מה עשיתי? למה שחררתי אותם? לקחו לי את כל הכסף, עבדו עליי, רימו אותי, שיקרו אותי. אז המדרש אומר, משל למלך, משל למישהו שהביא למלך דג מסריח, והמלך אומר לו, תקשיב, מה זה הדבר הזה? מה אתה מביא לי דג מסריח? תבחר עונש, או שתקבל מכות, או שתאכל את הדג, או שתשלם קנס. אז הוא אמר, עדיף לאכול. מה, אני אשלם כסף? מה פתאום? לקבל מכות? לא, בוא נאכל את הדג. אמר לו, אדוני המלך, נאכל את הדג. אמר, אין בעיה, תתחיל. הוא מתחיל לאכול את הדג, הגיע לחצי, הוא לא מסוגל כבר, לא מסוגל. אמר, טוב, אדוני המלך, לא מסוגל. נו, אז מה אתה רוצה? תביא לי מכות. עדיף מכות מאשר לשלם. התחיל להביא לו מכות, וכל מכה זה מכה. הוא אומר, לא דמיינתי כאלה מכות. חשבתי מכות קלות. טוב, באמצע המכות הוא עושה עצור. אתה יודע מה? אני מוכן לשלם. אמר, אין בעיה. מכאן אומרים, גם אכל, גם לקה וגם שילם. אותו דבר ככה גם פרעה. פרעה אמרו לו, שלח את עמי. לא רצה לשלח. וגם קיבל את המכות, גם אכל את הדגים, וגם בסוף שילם מכל רכושו. וזה הנקודה, ולכן הוא צועק, וי, איזו שטות עשיתי, איזו שטות. חבל שלא שחררתי אותם כמה שיותר מוקדם. אבל אדם חוטף סתירה וחושב, אוי, הוא צריך לומר תודה. הקדוש ברוך הוא מדבר איתך. אתם יודעים, אנחנו אומרים במזמור לדוד,
השם רואי לא יחסר. אז מה כתוב בהמשך? שבטך ומשענתך המה ינחמוני. שואלים, מילא המשענת זה מנחם. מילא המשענת זה מנחם. אבל שבט זה מקל. מה בדיוק מנחם במקל? איך אפשר להסביר את זה? אלא היה פעם ילד שטייל עם אביו ביער, ואבא שלו אומר לו, לא, אתה לא עוזב לי את היד, אל תלך לאיבוד, זה יער סבוך, יער אבות, אתה לא עוזב לי את היד. בסדר, הילד הולך, תופס, אבל פתאום הוא רואה פרחים יפים, רואה פרפרים, רואה זה, הוא אומר, אבא, תשחרר קצת, אני רוצה לראות. ואבא שחרר את היד, והילד טיפה הלך פה, נעלם. והוא צועק, אבא, איפה אתה? אני לא מוצא, ומתחיל קצת להחשיך וכו'. ובחיות, ואבא קורא, ופתאום הילד מקבל סתירה כזאת. פח, הוא מקבל מאחורה. סתירה מצלצלת, ואז הוא מוזיז את הראש והוא רואה את אבא שלו. הוא שמח או בוכה מהסתירה? הוא שמח מהסתירה או בוכה? אם קיבלתי סתירה, סימן שאבא שלי לידי. תארו לכם עכשיו אחד מהחטופים בעזה, אחרי 100 וכמה, פתאום בום, הוא מקבל סתירה מצלצלת, הוא רואה את אשתו, אומרת לו, יאללה בואי, באתי לקחת אותך. הוא יבכה או ישמח? תביא לי עוד 1000 סתירות. מה זה יבכה מהסתירה? הוא מחכה לסתירה הזאת. הוא מחכה שמישהו יעיר אותו, יגיד לו, בוא, אתה בא איתנו. וזה הוא מחכה. אז לכן, זה הנקודה, אומר דוד המלך, גם במקל שלך, אני שמח. למה? כי זה ממך, זה סימן שהשם נמצא לידי. אם השם נתן לי מכה, סימן שהשם נתן לי סימן ואיתות. ולכן אנחנו רואים את העניין הזה, שעם ישראל יוצאים ממצרים ומבינים את הדבר הזה. שכל מה שהיה במצרים זה היה לטובתנו. זה הכל היה לטובתנו. וגם פה עכשיו, הקדוש ברוך הוא אומר, אל תעברו דרך פלישתים, ולא נחם אלוהים לעבור, כי קרוב הוא. פן ינחם העם בראותם מלחמה ושבו מצרימה. לכן הוא עושה לנו עיקוף. אבל צריך להסביר את זה, ולהבין שהקדוש ברוך הוא עשה את זה כדי שאנחנו נוכל להתמודד עם האתגרים. כדי שנוכל להילחם עם מלחמת 31 המלכים. כשניכנס לארץ, אי אפשר לבוא במנטליות של עבדים ולהילחם. אי אפשר. אין דבר כזה. לכן הוא אמר, לא יעברו דרך פלישתים. אבל מה? אבל בעוד 40 שנה יהיה הרבה מלחמות. לא פלישתים, יהיה 31 מלחמות. התשובה היא שיש הבדל. עכשיו העם שבור, מרוצץ, דור של עבדים. אנחנו צריכים להצמיח פה דור חדש. דור גאולה. דור חדש, הדור הזה מקבל את התורה, מקבל את המצוות. בנים אתם להשם אלוהיכם. 40 שנה, האלה שעברו את כל השעבוד כבר נהיים מבוגרים, כבר הם לא יוצאים למלחמה. מי שיוצא למלחמה זה הדור הצעיר, זה הדור שראו את 10 המכות, זה הדור שראו את קריאת ים סוף, זה הדור שראו את הגאולה, ואלה דור שיכולים עם מנטליות של ניצחון, לא לבוא במנטליות של עבדים. לכן הקדוש ברוך הוא סובב אותם במדבר 40 שנה, כדי שיהיו מוכנים לרשת את הארץ. אוי ואבוי אם תביא לבן אדם שהרגע ישתחרר משעבוד, להשפיע אותו בכסף וזהב. הוא לא יודע איך להשתמש בזה. כי הוא מנטליות, אין לו את המנטליות הנכונה. אין לו מנטליות של ניצחון. אין לו מנטליות של מנהיגות. לכן אנחנו צריכים להצמיח פה דור של מנהיגים, דור שיוכלו לכל האתגרים שהולכים להיות להם בארץ ישראל.